Y'all rate. דרך ADI, דרך HSI, כיוון 110 לאימון. כיוון 100. רעה, מבקש תשרו את מסלול 28 דרום. פרץ את דרך הצירים. דרך הצירים כאן רעם למסלול 28 דרום. שם גובה מעל פני קרקע. אני עם ברד כבד 2000 לימות על תחנה על כנף ימין. יבש מלא, פלפל, שמירה על ציר מסלול. רעם באוויר, מנוע תקין, גובה בטוח, לחצים תקינים, גלגלים מעלה, עלו, מדפים מעלה, עלו, אף זווית נסיקה 15 יבש מלא. תקן קיזוז, גובה מהירות כיוון, נוסיף קצת כוח, התיישרות 1, 2, 3, 4, 5, צל על מת, זווית 18, נתחיל להרפות, כיוון 110, רעם ממרוח מסלול 28 דרום, מנוע שמע דלק, נמלות לחצים בודק, לחצים תקינים, מהירות מתחת 300, מעצור פותח, מוסיף קצת מהירות, מעשים מחלים, נתחיל להתיישר, מוסיף קיזוז שמאלה, בדיקת קיזוז 3 שניות, מוסיף קצת מהירות, נריטה מדליק, בדיקת קיזוז, דרך כיוון קטן מ-100, קצת סטיתי, גובה מהירות כיוון, כללי מוריד, צפי מוריד, כיוון גובה מהירות, שלושה ירוקים, מעצור בחוץ, מדח ירוקים גלגלים עד שלושה ירוקים, מעצור בחוץ נגזים כנדרש, חוץ בנה נקי, גרר במעקבים, חוץ נקי, כיוון 100, נחזיר כיוון 100, גובה מהירות כיוון, בתים אל המסלול, רעם בנקודת ירוקים, צוות משחק, מהירות 200, זווית 21, 4 מבטים אל המסלול, נחזיר את הציפור לזווית, גובה מהירות, כיוון, ציפור, 3, 2, 1, תתחיל להתיישר, רעם בפיינל 3 ירוקים, בדיקת קיזוז, תסתכל
גובה מעל פני קרקע, מסתגלים מעל פני קרקע, גובה במהירות, ציפור על זרע, ציפור על זרע מסלול. Low altitude, low altitude. גובה במהירות X'ים. סרט בסרק. פלפל. עצור סוגר. רם באוויר, מנוע תקין, גובה בטוח לחצים תקינים. יבש מלא, גלגלים מעלה, עלו, מדפים מעלה, עלו, בדיקת קיזוז, מהירות תעלה, מתקן קיזוז ימינה. זווית נסיגה 15, גובה מהירות כיוון, מעצור סגור. עוד קיזוז ימינה. מהירות מוסיף. מתיישר, גובה על 3,000 שעות. 1, 2, 3, 4, 5, צלם אמת. זווית 18. התחיל להרפת כיוון 100, 110. תחקור עם הרוח, מתחיל להרפות, מרפא. רם עם הרוח מסלול 2-8 דרום. מנוע שמן דלק, מהירות לחצים בודק. לחצים תקינים, מהירות מתחת 300 לחצים תקינים, מהירות מוסיף, מעצור בחוץ. מתקן קיזוז, שמאלה. כזה שמאלה, גובה ומהירות, מתחיל להתיישר. מחזר כיוון 100, כיוון 100 מעל שיא נחלים. תחקור נחיתה קים לפי מוריד גלגלים מוריד ואז תחקור אני רוצה להתייחס לנחיתה שהחלטתי מוקדם. נתייחס לקיזוז, אני חושב שזה גם חוזר עכשיו לקיזוז, מה נעשה אחרת, בדיקת קיזוז כל 3 שנים בשינוי מהירות כבר בבסיס, בפיין, דברים כאלה. היא קצת קרוב, כן, קצת קרוב, לוקח כיוון גדול מ-100. היעד שלי יהיה 0 טונות קיזוז. מדע חירוקים עלינו 3 ירוקים מעצור בחוץ, מקסימים כנדרש. חוץ בנקי, גם מעקבים חוץ נקי. רעב נקודת ירוקים. 7.5, מעלה קצת, מתחשב בנפילה הזאת שהייתה פה, ל-500 יותר, 4 מבטים על המסלול, 1, עוד 200, זווית 21, 2, מחליש קצת בהירות, 4, מחליש כוח ביצרת, 4, ואני כבר מול המסלול. מתיישר, 3, 2, 1, מתחיל התיישרות. רעם בפיין יש 3 ירוקים, בדיקת קיזוז 3 שניות, שינוי מהירות, בדיקת קיזוז, קיזוז תקין, פחות או יותר, מקזז קצת שמאלה, גובה ומהירות, ציפור על זברה. מהירות גבוהה של 190. בדיקת קיזוז, ידי שמאל תקין, אופקי. Low altitude, low altitude. ציפור על ציר מסלול,
תור זברה, שימו ב-X'ים, קצת מהירות, X ראשון, צד בסרק, יד על החצים,